ערב טוב, אני שוב נתי נדיה דרקון קרקוקלי, וברוכים הבאים לסרטון החמישי בסדרת הסיפור מאחורי, בו יסופר הסיפור מאחורי השיר מנגף יצא מתוק. אז ככה, למה בעצם השם הזה? מה זה עכשיו נגף, שמה נגף? אז ככה, גם השיר עצמו, זאת אומרת הלחן, גם השם וגם מי שראה הארטוורק מדברים על, איך אני אגדיר את זה? על מאז שבעצם הקורונה נכנסה לחיינו ולא עלינו אנשים נפטרו ולא עלינו אנשים איבדו את מקור פרנסתם וכן הלאה והלאה, לא חסר אנשים שבעצם איך אני אגיד את זה, נפגעו מהקורונה, לא חסר דוגמאות. דרך בעצם ההרגל, נגיד לשים מסכות ובלה בלה בלה, ועד בעצם לחיוביות, למעשים החיוביים, לתוצאות החיוביות שהקורונה בעצם הוציאה מכמעט כל אחד מאיתנו. אם זה נגיד לא יודע, מחוות לרופאים, חתולות מרפסות, שיש לי חבר שהתחתן באחת כזאת, וכן הלאה והלאה והלאה והלאה. עכשיו אתם יודעים פחות או יותר למה בעצם קוראים לשיר ככה. ואגב, מי שרוצה יכול להזין לו בסאונד קלאוד. בקרוב בעזרת השם יהיה גם קליפ שהוא יעלה לערוץ הזה ביוטיוב. ובואו נתקדם בעצם עם מה בעצם קרה בהקלטות. אז ככה, אני בטוח שרובכם לא שמע את המושג יועץ ניהול משברים, אוקיי? כאילו, אני מדבר פה גם ספציפית מוזיקאים, גם מוזיקאים מפורסמים אפילו, אם אתם רואים את הסרטון. לדעתי לא שמעתם. מה זה יועץ ניהול משברים? מה שקרה בעצם, שאנחנו סיימנו גיטרות, בס ועוד כל מיני כלים נלווים כאלה מהמידי, השיר נתקע בגלל בעיות תקציב. היה לי משבר לא רק תקציבי, גם אישי חריף. ואם אתם מכירים, רייצ'ל אטיאס היא בעצם אחד מאלה שבזכותם בסופו של דבר בעצם הצלחתי להשלים את הסינגל ובעצם גם לעשות את הסרטון הזה לכם אחרי שהסינגל מושלם. אז בעצם כן, רייצ'ל זאתי לא יודע כבר איזה איך לשבח אותה, כאילו כמעט מלאך, באמת. כן, קצת נבוך. אז בקיצור, הייתי בעצם משבר תקציבי חריף, משבר אישי גם, כן, גם משבר אישי חריף, והיא פשוט
כאילו משכה אותי מהאוזניים כדי שאני אסיים את ההקלטות ואת המיקס ואת המאסטרים. והעיכוב היה עיכוב של לדעתי למעלה מחצי שנה, אולי אפילו שנה. אבל בסוף סיימנו, הרבה גם בזכותה צריך להגיד. כן, מצחיק אותי קטע של האוזניים, מה לעשות. וכן, לא רק בזכותה, גם בזכות שלום ים סלם, שבעצם בא לסטודיו שאני מקליט בבר חומה. אז זה בעצם מה שקרה, זה ש... מתי שאנו צריכים להקליט תופים, אז הוא נתקע, ההקלטות נעצרו להמון המון זמן, ועד שבעצם דיברתי איתה ובעצם היא עזרה לי ושלחה אותי לשלומי ש... כדי שנבדוק אם הוא יכול לעשות לנו תופים ולא יודע מה, וואג' ערס, וגם היה בעיה עם תו אחד באינטרו. קיצור, בעיות, זה סינגל עם בעיות של אלבום, אני לא צוחק, בעיות של אלבום היה בסינגל הזה. יפה, ברוך השם בסופו של דבר יצא, ולא רק שיצא, הוא כבר הספיק להיכנס לרדיו זה רוק ולהיכנס לתחרות באילן השירים על השיר הקצבי של החורף. שבעצם מי שרוצה לדעת תוצאות לאיזה מקום אני הגעתי, אם זכיתי כאילו באחד משלושת הראשונים, יכול להיכנס לאינסטגרם שלי, אני מסטרים שם תוצאות. אבל כן, ועוד משהו אני אגיד לכם, לדעתי זה השיר עם הכי הרבה מגוון דעות וביקורות, ואני לא צוחק, מאז קום המדינה. שאמרתי, איזו דעה שאתם לא רוצים, מי זה אומנותי ומדהים, ועד לזה לא נשמע שיר בכלל, מה שאתם לא רוצים. אז כאילו בחיים שלי לא שמעתי כל כך הרבה דעות לגבי שיר אחד, גם לא מהשירים של ה מלחינים הכי גדולים, של הלהקות הכי גדולות בכלל. אז זהו בעצם. בעצם עכשיו אתם יודעים את רוב מה שצריך לדעת על הסינגל הזה, ונתראה בסרטון הבא של הסיפור מאחורי.